איפה אתם, איפה אתם, איפה אתם? מה שלומכם? כאן תומר חן, ריחן, עמת ארגונים בית, ברוכים הבאים לסרטון היומי שלנו, והיום אנחנו הולכים לדבר על מנגנון דרייקיפ, חלון דרייקיפ. מה זה חלון דרייקיפ? חלון שנפתח גם פתיחה רגילה ופתיחה עליונה בזווית. אתם תראו את זה בסרטון הזה. חשוב שתבינו שקיים גם מנגנון סמוי לדרייקיפ וגם מנגנון לא סמוי. אז תשימו לב לזה. בסרטון עכשיו אתם הולכים לראות מנגנון סמוי. מידות מינימליות להתקנה של דרייקיפ זה 75-75, אז תשימו לב לכך. על חלונות קטנים אי אפשר, כי המנגנון הוא צריך להתקין אותו והוא לא מתאים לחלונות קטנים מאוד. אז זהו, חברים, תצליחו. אם עדיין לא נרשמתם בערוץ, לא לשכוח ללחוץ על הפעמון כדי שתקבלו את החיוויים לסרטונים היומיים שלנו. שימו לב, בשמיני לשלישי, יום האישה, וזה נכון רק לנשים, חברים, בינינו, בין הקהילה, יום עיון בתחום עיצוב הבית, יום מטורף שהולך להיות, אז תירשמו פרטים בקבוצות ובמיילים ובאתר, אז יאללה, נתחיל. מתחילים. אנשים, איפה אתם? מה שלומכם? טוב, אני עם מיקי מטריסה שולמית פה, אנחנו הולכים להסביר לכם מה זה דרייקיפ. בואו נראה חלון פה. סמוי. בדיוק, דרייקיפ סמוי. N11 של אקסטל. אוקיי. שזה 500, כמובן שיש ידיד, בלי צירי. פתיחה ראשונה. מה זה בעצם דרייקיפ? שני פעולות. בואו נראה להם את זה. אוקיי, זה פתיחה ראשונה. פתיחה שנייה. שאפשר להשאיר אותה תמיד קבוע. תמיד להשאיר אותה במצב הזה. אוקיי. מבחינת העלויות של דרייקיפ זה לא חלון יקר. זה לא יקר, הזכוכיות פה מאוד יקרות. כן. רשת נשלפת. כן. נשלפת. לפתוח, להוציא? כן, כן, תוציא. זה רשת נשלפת, נלך על זה בדרייקיפ סמוטה. אתה מכניס אותה לבית. שוטף אותה, גומר. חשוב מאוד לשים לב שהחלקים האלה העליונים, אלה העליונים, וזה התחתון. לא ננסות הפוך. כן. לא ננסות הפוך, כי זה לא יסתדר. מכניסים אותו למצב הזה, מביאים אותו פה, מחזיקים פה בשני הידיות, מכניסים חלק עליון, שניהם, מרימים טיפ-טיפה, מורידים. זהו, פשוט. פשוט. מגניב. הרשת עצמה זה רשת שקופה. שקופה, כן. אתם רואים? יש רשתות רגילות, רשתות שקופות. אוקיי. זה דרייקיפ, חברים, פשוט. הוא מאוד אטום. מה? הוא מאוד מאוד אטום, יש לו גומי סוס, גומי מייצב. אתה רואה כמה גומיות יש לו? כן. הוא מאוד מאוד חזק, החלון הזה. אפס תקלות. טוב, זה דרייקיפ, חברים, פשוט. נעים מאוד. מיקי, תודה רבה. באהבה, אחי, באהבה.